רבי עקיבא אמר לו, דייך שאני ובורכה מכירים בכוחך. כל כולו מן שמיה, אדוננו בר יוחאי, אדם בחייו, יש לו סודות. השאלה מה הסוד שלך, מה אתה עושה בלילה? אם אתה איש של הזוהר, אם אתה איש של תורת הסוד, אתה קם אחרי חצות ועוסק בתורה באהבה, אתה בוכה על גלות השכינה, על האהבה הגדולה בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. יהי רצון שבזכות היום המיוחד הזה, בזכות צדיקי ישראל הגדולים, אור תורת הסוד יאיר בנו עוד ועוד ועוד. היום, היום.